טריק של התערבות נוספת, כוס מתחת לכובע. מה צריך? כובע ושתי כוסות עם משקה. הניחו כוס אחת על השולחן ומעליה את הכובע. את הכוס השנייה הניחו מתחת לשולחן בהישג יד. אחרי שתתערבו עם חבר או עם חברה שאתם יכולים לשתות את השתייה בלי לגעת בכובע, הוציאו את הכוס השנייה מתחת לשולחן ושתו לענתכם. החבר או החברה יגידו במחאה, היי, זאת לא הכוס שמתחת לכובע, וירימו מיד את הכובע כדי להוכיח לכם. כעת הרימו את הכוס, לא נגעתם בכובע ושתו לרוויה.